ברוך אתה אמונו אלוקינו מלך העולם אשר בוחר בנביאים טובים ורוצו ודבריהם הנאמורים באמס. ברוך אתה אמונו אבויכר בתורו ובמוישה עבדו ובישראל עמו ובנביאיהו אמס וצדק. ברוך אתה אמונו אלוקינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות וקהל הנאמן האומר ועושה המדבר ומקיים שכל דברו אמס וצדק. נאמן אתה אמונו אלוקינו ונאמנים דבריך ודבריך מדבריך חר לא ישוב ריקם כי כל מלך נאמן ורחמון אותו. ברוך אתה אמונו וקהל הנאמן בכל דברו רחם על ציון כי יבס חיינו ולעל ובס נפש תושיע במהרה ויומנו. ברוך אתה אמונו משמח ציון בבונהו שמחנו אמונו אלוקינו בליהו הנביא עבדך ומאחוז בזוביד משיחך ובמהרה יבוא ויוגל ליבנו על כיסו לא ישב זו ולא ינחלו עוד אחרים אזכר בודו כי בשם קודשך נשבעת עולות שלא יכבה נרו לעולם בועד. ברוך אתה אמונו מוגן דוד על התורה ועל עבודו ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנוסעת לנו אמונו אלוקינו לקדושו ולמנוחו לכבוד ולספורס על הכל אמונו אלוקינו אנחנו מודים לך ומבורכים עושה חזבור השם חו בפי כל חי תמיד לעולם בועד. ברוך אתה אמונו מקדש השבת.